בקרת המבנה תופסת חלק משמעותי היום בשוק הבקרה בישראל, כאשר יותר ויותר חברות משתדרגות לבנייני משרדים חכמים. אפקון בקרה ואוטומציה רוויית ניסיון בתחומים בהם הטכנולוגיה יכולה לתרום בנושא מתפתח שכזה. דרכי עבודה חדשות מגבירות את היכולת שלנו באפקון לתת מענה לביקוש לסביבות עבודה חדשניות וגמישות ולשפר את ההתמודדות עם האתגרים של הבניינים הדינמיים והתחרותיים של ימינו. אנחנו מודדים את כמות האנשים בחללים פתוחים ומחזירים משוב למערכות המיזוג. מודדים אנרגיה לפי רזולוציה של יחידות שטח ומשווים בין קומות ומשרדים כדי ללמוד על פרופיל השימוש במבנה. אנחנו מודדים את המשאבים בבניין ומנהלים אותם מול יעדי צריכה ומדדי איכות. מערכות בקרת המבנה של אפקון חכמות, מאפשרות התמודדות עם הגידול בדרישות האנרגיה. הן העיניים שלנו בשטח, ומסייעות לנו המון בעבודה השוטפת, בעמידה מול האתגרים בעידן המידע. אין ספק ששביעות רצון העובדים ממקום העבודה שלהם מושפע במידה רבה מהיכולת הטכנולוגית שהושקעה בבניין, וגם במישור זה תורמות מערכות הבקרה רבות. כמו בכל פרויקט, הסוד טמון בפרטים הקטנים של האינטגרציה. היכרות עמוקה עם החומרה, התוכנה ודרישות הלקוח הופכות את אפקון למובילה בהבנה ובביצוע של מערכות בקרת מבנה.